קאנסל בכל מקום נקרא נשיונל, והמהות אומרת שהביטחון הלאומי בכל מקום ומקום הוא לוקלי וייחודי. אין אווירונאוטיקה לאומית, אבל יש ביטחון לאומי. ומי שרוצה לחשוב על תפיסת ביטחון אוניברסלית, לא נמצא בסיפור של הבנת נקודת היסוד של הביטחון הלאומי, שהיא תמיד תפיסה ייחודית להקשר. ואני אתחיל בשום ממני לומר משהו גם על זה שאנחנו בהר הצופים. יכול להבין מי? איפה? עד כאן? אלה הדברים של לורד בלפור כאן בטקס החנוכה של הר הצופים. מה שמעניין בדברים שכדאי לשים אליהם לב, קדם לזה אירוע מקדים. 1918, אלינביוד בארץ, את האדמה של הר הצופים קנו ממשפחה אנגליקנית שחיה כאן, ומגיע ויצמן אל אלנבי ומבקש אישור להניח אבן פינה. אלנבי אומר שזה יכול לעשות צרות, ולא מאשר, מסביר שעוד אין מנדט ועוד כל מיני צרות כאלה, ומה שעושה ויצמן מפעיל את בלפור. האירוע מתרחש, ובאירוע הזה נמצאים גם המופתי של ירושלים. זה הופך באמת לאירוע משמעותי ומכונן. כך גם בלפור רואה את הדברים, ותראו מה הוא אומר על המקום. והדברים שלו, אני חושב שאתם יכולים לקרוא, אבל מה שהוא בעצם אומר, חברים, פה במקום הזה זה לא רק היופי של הנוף, זה המקום שמחבר אותנו לנקודת ההתחלה ולנקודת הסוף של חורבן הבית ולנקודת ההתחלה החדשה. וכאן זה מתחיל. ולומר שלמקום הזה יש ייחוד שאין לו תחליף, שזה נמצדיק, שזה חיבור למקום, זה במידה רבה אחת מאבני הפינה של כל מי שמנסה לבנות תפיסת ביטחון לאומי למדינת ישראל. והשאלה העיקרית שאני אנסה לדון בה, בהקשר של מה לאומי בביטחון, לומר שיש כאן שתי שאלות שמצויות תמיד בזיקה, זיקות משתנות, הזיקות הן מגוונות, הן רבות ממדים. והשאלה אחת, כיצד מתקיימים, כיצד מגינים על הקיום, זאת שאלה טכנית בהרבה מהמקרים. השאלה השנייה לחלוטין לא טכנית, מה הסיפור, לשם מה, למען מה. יש הרבה אנשים שאומרים, וואלה, תן לי לכם ואל תשאל אותי למען מה. אני יודע להסביר קטגורית מדוע זה ממש לא נכון, במיוחד כאן בהקשר שלנו. מאמר נהדר של א' ב' יהושע בכותרת, עם ישראל לשם מה אתה חי. ולמה זה כל כך חשוב? והייתי עם חניכי מכלל ביטחון לאומי בפנטגון, בריגדיר ג'נרל אחראי על הדסק של המזרח התיכון, אומר לנו, לבסוף, מה כל אחד רוצה? כולם רוצים אותו דבר. Kids going to school in security, restaurants are open to midnight. אמרתי לו, תסלח לי, אם אתה מניח את ההנחה הזאת, לא רק את בן לאדן אתה לא מבין, גם אותי אתה לא מבין. כי אם כל מה שאני רוצה זה ילדים הולכים בביתך לגן ילדים או לבית ספר ומסעדות פתוחות לחצות, אז למה לא בקליפורניה? דווקא כאן זה סיבה נוספת. וזאת שאלת היסוד, בשאלת עם ישראל לשם מה אתה חי. ופה בין יתר צריך לומר עוד משהו קריטי. אנחנו עטופים בטכנאים מכל הכיוונים. כפי שיש יהודים רבים שהם טכנאים של קיום מצוות, ואיפה הם ויראת שמיים ואהבת תורה, וגם התורה שלהם זה דף יומי במערכת טכנית, וקיום מצוות זה טכני ואין יראת שמיים, כך יש טכנאי ביטחון. והשאלה הגדולה, מה יש להם בכלל לומר בשאלות הממשיות? ניקח דוגמה פשוטה. רופא יודע לספר לי שאני יכול להיות קיים גם אם אני אפסיק לאכול ואני אהיה מוזן באינפוזיה. רופא יודע לספר לי, או ביולוג, שאני יכול לא לקיים יחסי אישות ובכל זאת לעשות ילדים במבחינה. אם באים ומסבירים לי שמכאן ולהבא אני צריך לוותר על מכלול שלם של קיום אנושי, ובכל זאת הקיום הביולוגי שלי קיים, כי ילדים אני עושה במבחנה ואוכל אני מקבל באינפוזיה, השאלה אם זה קיום ראוי, השאלה אם יוצאים על זה למלחמה, איננה שאלה לרופא. היא שאלה לאדם ברחוב, לפילוסוף, לכל אדם בר דעת, זאת שאלה שלמומחה הרפואי אין מה לומר בה. ואנחנו
יותר מדי תלויים בטכנאים הביטחוניים שתעשו אוטוריטה על העניין, ומבחינה זאת אני גם מבטל את הסטטוס של האוטוריטה שממנו אני עומד כאן ומדבר. מאותו רגע מה שמביא אותי לדבר כאן הוא לא היותי אלוף בצה"ל, כי זה עוד פעם להשתמש באוטוריטה שאיננה רלוונטית לשאלות העיקריות. אז נעבור לשאלות שנראות לי חשובות יותר. הנשיא, איש משרד החוץ, היה מ"פ בחטיבה שהייתי מח"ט שלה, בן קיבוץ מנרה, ייחוס מכובד, אומר דברים מעניינים, הוא כתב את זה באינטרנט, והוא אומר ככה: מה הבעיה הגדולה שלנו? ממשלת ישראל בחרה בעבר במקום בעתיד. ישראל הפוליטית בחרה בעבר במקום בעתיד. ומה שאני רוצה לומר, חברים, ביטחון לאומי, במיוחד במדינת ישראל, זה סיפור שאי אפשר לנתק אותו מהעבר וממחויבויות הפירוש של מה העבר הזה מדריך אותי בהווה ובעתיד. איש יפרש כרצונו, אבל העבר הזה הוא משמעותי בתוך הוויית היומיום שלנו. ועל זה אומר דבר אחד, שגם עניתי לו עם העניין הזה, שיר מדהים של דוד אבידן, מה אמרה גלילה לשמשון, מה העיק עליה? אמרה לו כך: אהובי, מה אני כבר מבקשת ממך? למה שלא תשתנה קצת? למה שלא תסתפר? תהיה יפה מהפלישתים. אתה מיוחד והם פשוטים, אז למה שלא תשתנה קצת? למה שאכעס? תסתפר. אבל שמשון שיסתפר זה לא שמשון. ומבחינה זאת, המקום שבו החיבור שלנו לעבר מתנתק הוא מקום שיכול להביא אותנו לצרות. תבואו עליהם. אוי, אחד אחורה. זהו. יהושע אריאלי ממליץ לכולם לקרוא, הסתכלתי לאחרונה עוד פעם על הספר שלו, היסטוריה ופוליטיקה, הוא עוסק כמון בהיווסדה של התרבות האמריקאית. אותי עניין מאוד הממד הדתי של הפוריטנים שיסדו את המושבות במזרח, אבל לענייננו חשוב שני טקסטים מאותו ספר. הטקסט האחד, כמובן איש לא יחשוד ביהושע אריאלי בלאומניות, הוא מסביר על אמריקה. המילה המרכזית הצפה ועולה ברוח האמריקאית היא המילה חדש, בהוראת, ללא תקדים, ללא היסטוריה, כולו מכוון לקראת העתיד. יחס זה לזמן קשור בראש ובראשונה עם היבשת עצמה, עולם חדש, בלי מיתוס שמוצאו מאפלה של עבר רחוק. קיצור, אין כבלים רבים מדי. ולעומת זה, על ההתהוות של הציונות, הוא אומר דברים מדהימים. אם הייתי שם את זה ולא אומר מי כתב, היו אומרים או בן גוריון או הרב קוק. אין אתה יכול להבין את בניין הארץ, את ההתיישבות היהודית ואת הקמת המדינה, ולא להיזקק אל העבר ולתודעה ההיסטורית של עבר זה, המשמשים יסודות מכריעים של עיצוב בתהליך זה. המושגים של שיבת ציון וקיבוץ גלויות ממצים את החוויה ואת המוטיבציה הבסיסית של הציונות. זה דבר מרתק, ואני יכול לשאול אתכם בעניין, זו שאלה שאני תמיד שואל. שנת 59, מנהיג המפד"ל מוישה חיים שפירא, שר בריאות, מגיע אל בן גוריון ואומר: אני מתריע, יש לי התראה, העולים מצפון אפריקה מביאים מחלות, עלולה לפרוץ מגפה. שואל אותו בן גוריון: ומה אתה ממליץ? הוא אומר: לעצור את העלייה. אומר לבן גוריון: תגיד, אתה יהודי? אתה מבין מהי מדינה יהודית? אתה מבין מה מחויבותה של מדינה יהודית לקיבוץ גלויות? מבחינה זאת אני שואל: מי הדתי כאן? מניח התפילין המפדלניק או בן גוריון המחויב לקיבוץ גלויות? נשאיר את זה כשאלה פתוחה ונלך הלאה. טקסט של צה"ל שמגדיר מהו ביטחון לאומי, שמתי באדום את הדבר המעניין, האינטרסים החיוניים הלאומיים. מה הדבר הזה אומר? הוא בעצם מבחין בין הביטוח הלאומי ובין הביטחון הלאומי. מצבו המסכם של הביטוח הלאומי בשנה האחרונה הוא סך כל מצב כל המבוטחים. מצבה של מדינת ישראל בהיבטי הביטחון הלאומי הוא הרבה מעבר לזה. זאת אומרת, יכולים להיות מצבים שאיש לא נהרג, אבל איבדנו את האינטרסים הלאומיים החיוניים לנו, ויש ביטחון, אבל אין ביטחון לאומי. העניין הזה הוא קריטי להבנה שלא הכל ביטחון, ואנחנו יותר מדי מנוהלים בשיח הקבטים. יש הבדל גדול בין קבט של מלון ובין
מנהיג לאומי. תעבור על עוד אחד. היא עוד פעם, אינטרסים הלאומיים החיוניים. שאלה אם יש אנליזה טכנית להגדיר מהו אינטרס לאומי, והתשובה שלי ממש לא, כמו שלא יכולה להיות עבודת מטה על השאלה עם מי להתחתן. קטגורית אני אומר, אין דבר כזה. הלאה? תראו איך בן גוריון מגדיר, אפשר לשאול, אוקיי, בן גוריון אמר, ומה זה רלוונטי לימינו? עבורי זה רלוונטי מסיבה מאוד פשוטה. הזכות שלי כחייל במדים לדבר על העניין הזה, הוא שהקו המבחין בין הפוליטי למקצועי הוא בעייתי, אבל הממלכתיות היא המרחב שבו לאיש מדים מותר להסתובב, ובן גוריון הוא נציג הממלכתיות, מייסד תפיסת הממלכתיות. ותראו איך הוא מגדיר את זה בשנת 37, הגדרת המטרה הסופית של הציונות אינה אלא הגאולה המלאה השלמה של עם ישראל בארצו, קיבוץ גלויות, קוממיות לאומית, ואני אומר קטגורית, יש הבדל משמעותי בין ציונות בתכלית של מקלט בטוח ובין ציונות בתכלית של גאולה. יעקב בלאושטיין, ראש ה-AJC, 1950 מגיע לארץ, מסכם את הביקור, גיד מכיר היטב את החברים של ה-AJC, ואני ראיתי את הנייר המסכם בעיתון וזה מדהים. הם אומרים שם כך, כמובן זה היה ביקור מכונן למערכת הזיקות בין יהדות ארצות הברית למדינת ישראל החדשה, והוא אומר, אל דאגה, העניין הזה של מדינת ישראל לא נוגע לנו, הוא נוגע ליהודים שבאים ממקומות של דיסקרימינציה ורדיפות, אנחנו במקומות בטוחים, לנו יש דמוקרטיה, יציבות, זה לא נוגע לנו. אם הסיפור של מדינת ישראל הוא safe shelter, זה לא נוגע להם, אבל אם הסיפור שלהם הוא גאולה, זה ועוד איך נוגע להם. נלך הלאה. עוד בן גוריון, נלך, תעבור עליו. בני פלד, מעניין מאוד. לקראת שנת 2000 הוא רוצה לברך את עם ישראל, מה ברכתו? אילו יכולתי, הייתי רוצה שבשנה הבאה תימחק מהמיליון או מהתודעה שאיפת הציונות כפי שהוגדרה בקונגרס הראשון בבאזל, לרכוש מקלט בטוח על פי משפט גלוי, ומה רוצה לך להחליף את זה? ולכונן מדינת יהודים בארץ ישראל על ידי אותם יהודים בעם היהודי שמעשו בחיי גלות ודיירות משניהם מוכנים לתת את חייהם באדם. למה זה חשוב כשבאים אנשים, כבר אני לא במקום שנפגש עם אמריקאים, אני אומר להם, forget about security, הביזנס שלנו הוא לא security, security זה by product. כמו שאני לא אגיד שאני בארץ ישראל בשביל לאכול טוב, אני לא אגיד שהפרויקט שלי להיות בארץ ישראל בשביל ביטחון. ושיח הקבטים של איך מייצרים ביטחון, בעיניי הוא שאלה גדולה איך הגענו אליו. הלאה? תראו מה קורה לשיח הקבטים. לאן זה מביא איש כמו דן מירון? מעניין, הספר הרפאיה לצורך נגיעה, חיפשתי אותו בסטימצקי, לא מצאו. איפה מצאו אותו בסוף? על מדש המסאז', ספרי המסאז'ים. מעניין שבאנגלית הוא לא נקרא ככה, הרפאיה לצורך נגיעה. מה שהוא אומר פה, זה דיבור מאוד מאוד פסימי של הרבה ישראלים, אני יכול לספר לכם שאיתן הבר שאל אותי, תגיד, הנכדים שלנו יחיו כאן? ואני אומרת לו, כן, בטח, אבל יש הרבה אנשים עם דאגה, כי הם אומרים ככה. להרצל היו שתי ציפיות, אחת שכינוס היהודים למקום משלהם והוצאתם מהמקומות ששם הם יהיו תפתור את בעיית האנטישמיות, ממש לזה לא קרה. אומר לי למשל, הרב של פירנץ, אתם מכירים אותו, יוסי לוי, בגלל מדינת ישראל הקהילה שלי סובלת, וכשאתם עושים משהו רע לפלסטינים אני צריך יותר הבטחה. אז הפוך ממה שציפה הרצל, והדבר השני, בהיבט של הביטחון, אומר, לפי שההתפתחות ההיסטורית של הציונות והצלחתה בהשגת העצמאות היהודית המדינית, הביאו רק להחלפת סכנות קיומיות מסוג אחד וסכנות קיומיות מסוג אחר. זאת אומרת, היה לנו פוגרום בקישינייב, ועכשיו יש לנו איום גרעיני על תל אביב, החלפנו מחלה במחלה, מבחינה זאת המצב חסר מוצב, ומבחינתי, שאני לא חיפשתי כאן, וגם לא סבא שלי חיפש כאן מקלט בטוח, אז no problem, אני פה בגלל דבר אחר, בגלל מולדת, בגלל ארץ אבות. תעברו עליו. מעניין גם על השאלה מהי מדינה מתוקנת. זה קשור גם בשיח שהיה לנו קודם, איך אנחנו ממצבים את מדינת ישראל. אז הוא אומר, בוודאי כל מדינה חייבת לדאוג לשלומם, לרווחתם, התקדמותם של תושביה. מדינת ישראל מצווה גם על כך, אבל אין זה העיקר. מגמתה העליונה של מדינת ישראל היא גאולת ישראל, קיבוץ גלויות. ומרתק הסיפור שבתקופת המהפכה השנייה במצרים, כשזרקו את מורסי
אני שמעתי את עבדאללה נימר דרוויש מדבר ברדיו, הרמתי לו טלפון, אמרתי לו, אני מוכן לחבק אותך. הוא אמר, אל תגידו, מורסי לא הביא אוכל. לא נתנו לו להביא אוכל. אל תגידו, זה בגלל שהוא דתי? הוא מהנדס מאמריקה. איך תגידו שהוא לא דאג לאוכל? מבחינה זאת, השיח שאומר, יש אידיאולוגים ויש טכנוקרטים, בואו ניתן לטכנוקרטים לנהל את העניינים הטכניים ונשאיר לאידיאולוגים, נשאיר את זה בית המדרש. זה מה שניסו לטפול על מורסי, וזה אירוע מרתק, אירוע מאוד מאוד באוריינטציה מערבית. אני בעניין הזה עם עבדאללה נימר דרוויש, ובעניין הזה לא לחינם, האחים המוסלמים כבר לפני 70 שנה הריצו את בן גוריון וראו בו מקור השראה. כי ראו בו נביא שמביא לשולחן העבודה של הטכנוקרט חזון. נעבור הלאה. איך החזון הזה בפרקטיקה של ניהול המלחמה מתממש? וזה דבר מרתק. ירושלים במצור, הארץ כולה במצור, הנגב במצור, אחרי שיירת יחיעם שנפלה, שיירת נבי דניאל, עוד לפני נפלת גוש עציון, הוא מדבר על עבד הפועל הציוני, והוא מסביר למה ריכוז המאמץ לירושלים. גם על זה לא עושים עבודת מטה, להיכן ריכוז המאמץ. זאת החלטה ריבונית שנובעת מההבנה מה זה ירושלים. בניגוד לעמדת הצבא. כן, כי יש, בשביל זה יש ריבון. הוא אומר, למותר להסביר בוועד הפועל הציוני מהערכה של ירושלים. הוא אומר, כי אם יש לה, ערכה של ירושלים נותן להימדד, כי אם יש לארץ נשמה, ירושלים נשמתה. והמערכה על ירושלים היא מחרת, הוא גם קובע, כפי שנקרא הספר של שלמה שמיר, מחת שבע, בכל מחיר לירושלים. ועוד דבר מרתק, הוא אומר פה, ירושלים דורשת וזכאית שנעמוד איתה, שבועה היא על נערות בבל, מחייבת היום כבימים ימים. הוא מדבר בקודים וכולם מבינים. אני לא פעם מול שולחן המיכל ביטחון לאומי, את האופציה לשאול, מה יהיה שבועה על נערות בבל? אין סיכוי שאנשים ידעו. גם בוגרי ישיבות לא תמיד יודעים. זה, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. הוא יודע לדבר בקודים וזה ברור לכולם. וזה פרקטיקה. הלאה. ויעקב חזן. למה מעניין אותי יעקב חזן? כי בעיניי זה דיבור של אדם שמוכוון חזון דתי. ומה זה חזון דתי? זה חזון שהרציונל שלו איננו רציונל כלכלי. של תועלת, תלות תועלת כלכלית, ואין לו הסבר ברציונל של עונג, הנאה וסורכי קיום, והוא מחויבות של התמסרות למשהו נעלה יותר. מה שמעניין בדיבור של חזן, שהוא מדבר על המקום שבו נפתחים שערי שמיים, ומדבר על עוד משהו, נראה, תעבור הלאה. הוא מדבר על השעה שבה הוקמה המדינה. באותה הרגע נפתחו לרגע שערי שמיים, נפרוץ לתוכם תקום המדינה, ואם לאו, מי יודע? ומה שעוד מעניין בהמשך, הוא מדבר על מהפכה בתנועה מתמדת. הוא לא מדבר על מהפכה ואחרי זה מנוחה. Everlasting stability. בתפיסת עולמם המרקסיסטית, בפרקטיקה המרקסיסטית, המהפכה היא ongoing. זה תפיסת מציאות. זה קיום בתודעת מאבק. ופה מעניין דוב חנין. קומוניסט בן ימינו, ומספר לנו שבישראל הולך ומתגבש פרויקט הגמוני חדש, צרכני, נאו-ליברלי, פרויקט שמחליף את הפרויקט ההגמוני הקודם, הציוני-רפובליקאי, שובל בידי תנועת העבודה, שביסס נכונות של היחיד להקריב לטובת העניין הלאומי. שאלה גדולה, איזה ביטחון לאומי אפשר לבנות בהחלפת דיסקט שכזו, והאם בהכרח אנחנו מקבלים שהדיסקט תוחלף, מה שאני חושב שהכל פתוח, אם הכל פתוח, אז אין דבר, אין רכבות שיצאו מהתחנה, כי במערכות האלה אין משהו דטרמיניסטי. הלאה? עוד שני דברים, כמה דברים, ארכבי. מה שמרתק, וזה מחזיר אותי להתחלה, אחד המושגים הבסיסיים שאיתו אנחנו מצדיקים את הפעלת הכוח הוא רעיון מלחמת אין ברירה. איום קיומי מביא תפיסה שאומרת, כותרת, אין ברירה. ארכבי מסביר, הביטוי הגנה לקיום שאול מן הביולוגיה אינו ישים ברמה המדינית אלא במקרים חריגים. מתי המקרים החריגים? יהודים באושוויץ. שם באמת הקיום הביולוגי במחנה המשותף של הקיום הכי נמוך היה באיום טוטלי. אבל בקיום
של מדינה במצב רגיל, לא מדובר על איום קיומי במובנים האלה. והשאלה, מה הנקודה שבה איום מתחיל להיות אין ברירה, אני אומר, הוא תלוי הקשר והוא תלוי חזון והוא תלוי סיפור הלמען מה ועל השם מה של צורת הקיום שרוצים לקיים. מבחינה זאת, ההבחנה בין ברירה לאין ברירה היא לא כמו ההבחנה אנליטית בין ריבוע למלבן. היא גם לא הבחנה מקצועית. למי שיבקש דיון טכני בעניין הזה, קטגורית אני אומר אין. כי זה מצוי בזיקת השאלות. עוד הלאה? הלאה? עוד משהו קריטי לגבי העניין איך עושים תפיסת ביטחון. הוא מגדיר שתי אופציות. אחת דדוקטיבית, השנייה הוא קורא לה אינדוקטיבית. מעניין מה הוא אומר על הדדוקטיבית. הדדוקטיבית זה תפיסה מוכוונת חזון. הוא אומר כי אישה זו נותנת קדימות לצורך לסכם דוקטרינת ביטחון, השקפת עולם, והגישה הזו גורשת את המדינות של הביטחון הלאומי גוזרים עם מטרות לאומיות, ואחרי זה אומר בסוף, זה מתאים בדוחות למעצמה הגמונית, אבל בוודאי לא התאימה למדינה בינונית. זאת אומרת, הוא בעצם אומר לנו מה שנשאר לנו, כי אנחנו גם לא מעצמה ולא מדינה בינונית, אז זה הגישה האינדוקטיבית, זה אומר, מה שאפשר, ongoing process על problem solving איפה שנמצאים, בלי סיפור של חזון גדול. המחלוקת שלי איתו בנקודה הזאת היא מרתקת, ואני אגיד לכם מה. פרופסור אדיג'אס, שהוא רוצה ללמד מנהלים במה להתעסק, אומר להם, תתעסק, מלמד במבל, וזכיתי ללמוד מן רבות, אומר, תתעסק במה שיש ביכולתך לפעול. מה שאין ביכולתך לפעול עליו ולשנות אותו, אתה יכול לדבר עליו בליל שבת בשיחת קוטראי. אבל מנהל צריך להתמקד במה שאפשר לעשות. הדוגמה הפשוטה שהוא אומר, נגיד אני רוצה להיות רמטכ"ל כמו בני גנץ, אני צריך 1.85 מטר, אין סיכוי שאני אתחיל לרוץ ולעשות דיאטה וזה יצמיח אותי ל1.85 מטר. אבל יש סיכוי שאם אני רוצה לרדת 5 קילו אני יכול או לרוץ, באמת להתמקד בזה. מה הרעיון שאני אומר לו, לאדידאץ'? בביולוגיה זה נכון. באסטרטגיה, כמו שהם מבינים, חיזבאללה, אתה עובד איפה שאתה יכול ובתהליכים של התהוות נוצרת גם ההשפעה על מה שלא היה ביכולתך. וזאת הייתה הדרך שבה בן גוריון ניהל את הקמת המדינה. בין היתר זה היה גם ההבדל הגדול בינו ובין ז'בוטינסקי, כשז'בוטינסקי שואל איך אפשר מיישוב פה, יישוב שם, 100 איש של חומה ומגדל, 150 במקום אחר, לעשות את הרישות של המרחב וירושתו עד קיר הברזל. ז'בוטינסקי לא חושב סובייטית, לא חושב אסיאתית, בן גוריון חושב אסיאתית, והוא מבין שעם תהליך שאתה מתחיל, יש התהוות, ובהתהוות קורים דברים. ההתהוות הזאת היא עניין ענק, ואני אגיד על זה משהו קריטי. הרדר הרומנטיקן הגרמני אומר ככה, הוויה משמעותה התהוות. רגע, תכף אני מסיים, יש עוד שקף אחד מסיים. ובמקום שבו ההתהוות, הצמיחה, השינוי והמטמורפוז החדלים להתקיים, נפסק גם הקיום. שאלה אם אנחנו רוצים לקבל את התודעה של קיום במאבק מתמיד ובהתהוות מתמדת. זה אומר שאין פתרון לשום בעיה כפתרון אברלסטינג, רק למכונות יש פתרון, למצבים אקוסיסטמיים אין פתרון, הפתרון של היום הוא הבעיה של מחר, וזה עולם חדש. וזה, אני אסיים רק שקף אחרון, תשים. מערכת הזיקות הזאת, אם אני לוקח אותה ברצינות, מביאה אותי לשאלות ענק. כל אחת מהשאלות האלה היא קשורה בבירור הזיקות בין השאלות. רק דוגמה אחת קטנה לסיום. תפיסת מרחב לדוגמה. אירוע מרתק שמתרחש בשנה האחרונה. בין הר גילה לאזור עמק האלה אין גדר. על הטרסות של בתיר רוצים לעשות גדר. חברו יחד בית ספר שדה כפר עציון עם הפלסטינים של בתיר, עם אונסקו, עם ידידי כדור הארץ, לבגץ נגד הגדר. צה"ל מתעקש, יש רק צורה אחת לייצר ביטחון, גדר. זה משפיע על תפיסת המרחב. הדיון הטכנאי בא מפה. הדיון הכולל בהקשר למען מה נלחמים, יכול להביא תפיסות אחרות. כך שכל נקודה שנעשה עליה זום אין, נגיע לריבוי של נקודות מבט מרתקות.